בית ואתה אומר אני לא בים, כשתבין שבעצם זה שינוי, זה שינוי שנובע מכך שאתה מבדיל בין יש צורה לאין צורה. לא, אני מבדיל בין שתי צורות, אני לא מבדיל בין יש צורה. נכון, נכון, אתה מבדיל בין שתי צורות, אתה אומר זה צורה כזאת, זה צורה אחרת. כן, עד פה אני מבין. אם תעמיק, אתה תראה שההבדל הוא בעצם בין יש משהו, אם לא היה אצלך ההבדל בין יש לאין, אז מה ההבדל בעצם בין הים לבית? כי פה יש חול, פה אין חול, פה יש שמש, פה אין שמש. פה אם תוסיף, זה רכיבים מסוימים. פה יש בן אדם, פה אין בן אדם, פה יש ספסל, פה אין ספסל. יש, אין, יש, אין, הנה ים, הנה בית, פה יש 100 דברים שאומרים שהוא בית, פה יש 100 דברים שאומרים שהוא ים. ואם השילוב שלהם היה בית על הים, אוקיי? שילוב של מלא דברים יש, מלא דברים אין, יצר בית. למשחק של יש, אין, יש, אין, בית, יש צורה, צורה. אבל מה שיפה... אומרת, שלא יצר שלא היה הבדל בין יש, אין, אין נגמר, הבדל בין הצורות. לא יצויה. מה שיפה זה שהיש עצמו, כל מה שמעבר אותו, זה ההפך שלו. מה שמעניין, זה שעכשיו אנחנו לא מדברים על זה. אוקיי. ואני גם לא מסכים איתך, וכבר אמרתי לך את זה 100 פעם, ואתה עדיין נאחז, ונחזור לזה בהמשך. נכון, נכון, אני יודע על זה. כי הוא לא מתאבא מההפך שלו, הוא מתאבא מההפך של שני השלו ושל ההפך שלו. נכון, נכון. כן. אתה הבנת? כן. מה עשינו? הבנתם? לקחנו את כל ההבדלים שיש בעולם, בעצם הראינו שכל ההבדלים שיש בעולם, הם בעצם הבדלים בין יש לאין, בסופו של מהלך. מה ההבדל בין, בין העמוד הזה לעמוד הזה? שפה יש אותיות מסוימות, פה יש אותיות אחרות, זה הבדל, זה כל הסיפור. אבל אם לא היה אצלך בהכרה יכולת להבדיל בין יש שולחן לאין שולחן, אז לא היית יכול להבדיל משום דבר לשום דבר, זה הכל היה אצלך אחד. לא יצויה. אוקיי. זה מובנה אצלנו, לא? נכון. כאילו מה... כאן אנחנו מנסים, אנחנו מנסים להבין... בטבעיות, כאילו... נכון, אפילו, נכון, נכון. לא התאמצת אפילו לחשוב. אז אף פעם לא חשבת אולי יש פה... נכון שיש לנו מובלות בחושים ובא... זה לא קשור לחושים, זה בתפיסה. זה עוד לפני החושים. זה עוד לפני החושים, זה עוד בתפיסה. נכון, אבל אני רוצה שתבין למה אתה חווה, לדוגמה, אם תלכי למישהו שנסה למכור לך חוויית אחדות, אז את מראש יודעת במה זה כרוך? את אומרת לו, תקשיב, אתה יכול לבטל אצלי את ההפרדה בין יש לאין, כי אם לא, אני תמיד אחווה נפרדות, לדוגמה. ואני רוצה שנדע טוב יותר את כללי המשחק. דע לך שבשכל אתה מבדיל בין יש לאין, ולכן אתה חווה נפרדות. תבין, דע את מצבך. זהו, עד כאן. זה חובה לעשות את ההבחנות בין היש לאין? אפשר להגיד, ההבחנה היא שפה יש א' ופה יש ב'? לא. חובה לעשות, כאילו חובה, למה? אנחנו רוצים, אני מנסה לעשות צמצומים, להגיע למהות של ההבחנה. שאת אומרת, פה יש א', פה יש ב', אם את תתבונני בזה, תראי, יש, פה יש א', פה יש ב', פה יש א', פה יש ג'. מה המהות של ההבחנה בין הדברים? ביש ואין, פה יש א' ופה אין א'. מה המשותף? אני כאילו, מה המהות של זה שאת מבדילה בין יש צורה א' ויש צורה ב'? משחק של יש ואין. לא, משחק של יש ואין. פה יש, נגיד, הספר הזה, יש לו 100 דברים ש... נגיד שנגיד, מצאת ההבדלים בין הספר ליד. מצאת ההבדלים, אז אני נמצא פה 1,000 הבדלים. זאת אומרת שמה ההבדל בין הספר ליד? שפה יש 1,000 דברים, פה יש 1,000 דברים אחרים. עכשיו, אם נגיד מצאת המכנה משותף, אפשר למצוא מכנה משותף. זאת אומרת שיש דברים מקבילים. נכון? זה תמיד משחק של יש משהו, אין משהו. תקרא את זה עוד פעם. כי בעולם? תרוח הפרק, זה פרק עצבני, זה טוב. ישר באת אלינו בסקקה. זה הפרק של החיים של חייל, לא חושבתי, סתם, זה לא הכי חשוב. לא, הוא פרק קשה להבנה. סתם, לא משנה, לא בא להתקדם. כי בעולם שלנו, אני ישר לקור, מה שנקרא. כי בעולם שלנו, כל הדברים נפרדים אחד מהשני. ואין שתי ישויות שהן זהות אחת לשנייה באופן מוחלט. כי אחרת הן היו ישות אחת. וכל שני ההפכים שנפרדים בעולם, הם נפרדים רק בצורה החיצונית שלהם. שלבוש אחד הוא יש צורה כלשהי, והלבוש השני הוא אין צורה כלשהי. ובכך נפרדים כל ההפכים כולם. מסכימים, יפה, בוא נמשיך על הפסקה הבאה. אך ההפכים הם רק בצורה החיצונית. ולכל הדברים שבעולם יש מכנה משותף רחב מהם שמקיף אותם ללא שום הפרדה של הצורה החיצונית. ותכף הוא ישאל למה כתוב שמקיף אותם. ברור שתשאל את זה, נכון? זה בסדר, אני אסביר לך. אוקיי, ולכן? ולכן כל הדברים במהותם הם אחד, וגם אם נאמר... רגע, תעצור. מה זה אומר? מה כתוב? תדע לך שכל... רגע, אז קודם כל היה
כל הדברים, כל הדברים נפרדים אחד מהשני. שונים במשהו מסוים. עכשיו כתוב, ודילגנו על כמה מילים בשורה הקודמת, בפסקה הקודמת, כתוב, ובכך נפרדים כל ההפכים בעולם. עברנו מדברים שונים להפכים. כל שני דברים, כי יש, זה שונה מזה, אבל זה לא הפכים. אבל זה שונה מההפך שלו. נגיד לדוגמה. מה שבאתי לומר, שמה זה הפך? הפך פירושו דבר ששונה בקצה האחרון. מה ההבדל בין, כאילו יש דברים שהם דומים, יש דברים שהם הפוכים. עכשיו עברנו להקצנה של השוני. ההקצנה של השוני היא בהפכים. בהפכים, נכון? כאילו זה יש, ספר, כאילו זה אתה אומר עוד יש ביניהם דמיון. אבל זה מול כלום, זה הפך. או נגיד שחור מול לבן, חם מול קר. זה ההפכים. אבל מה שכתוב לך פה, שים לב, שגם ההפכים, מה מבדיל ביניהם? משחק של יש ואין. נכון? נכון. אז אפשר להגיד על שני ספרים, אני רק רציתי לומר שכל ההבדלים בעולם הם משחק של יש ואין, ובכלל זה, הבדל שיש בין ההפכים גם הוא משחק של יש ואין. אז אפשר להגיד ששני ספרים שעובדים אחד לשני, אז שניהם הפוכים, במובן מסוים, שניהם הפוכים אחד לשני. כי הספר הזה זה לא הספר הזה, ממילא הוא הפוך לו לגמרי. אנחנו לא רגילים לזה. יש פרק בספר שמסביר מהו ההפך של כל דבר, ומצד האמת, אתה יודע מה ההפך של זה? כל השולו הזה. נכון. נכון, נכון. אז הנה, הבנת נכון. אוקיי, עכשיו עוד פעם, שמה כתוב? אך ההפכים הם רק בצורה החיצונית. כתוב לך, תדע לך, שגם שני דברים שהפוכים אחד לשני, הפוכים, הפך מוחלט. זה קר, זה חם, זה הפוך מוחלט, זה חי, זה מת. לא אומר שאתה הכי הפוך, זה רק בצורה החיצונית שלהם. זה מה שכתוב. רגע, צורה חיצונית. אם ייתן את זה ביניהם, לא שאתה אומר את זה. כן, ולכל הדברים... הצורה החיצונית זה התפיסה הנוכחית של השכל שלנו? לא, הצורה החיצונית פירושו, מה שאתה מבדיל ביניהם. כאילו, אתה אומר, הנה, זה יהיה... כאילו, אני אשאל אותך דוגמה, תן לי שני הפכים, דוגמה. מה זה קר לך, אמרתי? כן, מה ההבדל בין קר לך? בוא תיקח דוגמה אחרת, שאיך יותר קל להסביר. רגע, בוא נגיד ככה. שחור ולבן. בוא נגיד שחור ולבן. כן, מה ההבדל משחור ולבן? שפה יש צבע מסוים, פה יש שתי הפך שלו, נגיד. כן. בסדר. אבל בסדר. אבל זה עדיין משחק של יש ואין. כן. אבל, לכל הדברים שבעולם יש מכנה משותף רחב מהם שמקיף אותם. למרות ששחור ולבן לשני הפכים, אבל שניהם... זה דוגמה פה בזמן. צבעים, לדוגמה, שניהם אפשר לראות בעין, שניהם קיימים, שניהם ישנם, לדוגמה. אז מה כתוב? שכל הדברים שבעולם, הפכים, מה שאתה רוצה, תדע לך שיש מכנה משותף רחב מהם שמקיף אותם. ומה כתוב? שהוא מקיף אותם. כי כל הדברים הם חלק מאחד. מה שבך שלא צוב את הגלגל. זה מקום הזמן, זה היה נצא. כן. לפי הגדרת קבוצות. ככל שתעלה בהגדרה, נכון. לא, אבל יש את הקבוצה הכללית. מה שבאתי לחדש לך, שתדע לך, שלכל דברים יש קבוצה כללית. לא לחדש, לבאר. עכשיו, אבל כתוב... מכיל אותם? מקיף הכוונה מכיל, כן. אבל שימו לב, שימו לב, אז רגע, אז מה כתוב? שכל הדברים שבעולם, יש מכנה משותף רחב מהם שמקיף אותם, וממילא זה אומר שמהפרספקטיבה של מה שמקיף אותם אין ביניהם שום הבדל. נכון? ללא הפרדה של הצורה החיצונית. מהצד של מה שמקיף, נגיד, בין שחור ולבן לשני הפכים, אבל מהצד של שניהם צבע, אין ביניהם הבדל. כשאתה בא לך, אם אתה אומר, לא אכפת לי איזה צבע יהיה על הקיר, העיקר שיהיה צבע, אין הבדל בין שחור ולבן, נכון? לא, אני רוצה שחור, למה עשית לבן? רוצה לבן, למה עשית שחור? אבל בעיקרון, אין הבדל בין ה... אוקיי? לא. אוקיי. תלוי מאיזה צד מסתכלים על זה. מהצד ששניים צבע, אין הבדל. מהצד שזה שחור זה לבן, מהצד ששני הכוסות האלה זה מים, אין הבדל. מהצד שזה מים לחמים זה קרים, יש הבדל. אז אתה לא בא משהו יפה. אתה תמיד בא משהו שאם אתה לוקח את הצד אחד אחורה, יש משהו משותף. ואם אתה לוקח את האש ואין צד אחד אחורה, אז יש משהו משותף מעצם קיומה. נכון, משותף בעצם קיומם, לדוגמה. שניהם ישנם, לדוגמה. כל מה שישנו, המחנה משותף שהוא ישנו, לדוגמה. זאת אומרת שיש אבל פרספקטיבה שזה אחד.
יש פרספקטיבה נפרדת, פרספקטיבה נפרדת. עכשיו מה כתוב עוד הבא? כתוב, ולכן כל הדברים במהותם הם אחד. לא הבנתי את העסק. למה? שנייה. קודם כל, אז מה זה נקרא מהותם? מה זה מהותם? אז מה את מבינה? מה זה מהותם? אני מחבר את זה למשפט הקודם, אוקיי? כן, כן, כן. במשפט הקודם אמרנו שנערך למקיף, להגדרה הכוללת נקרא לזה רגע. מבחינת מי שמסתכל בהגדרה הכוללת, יש זהות לדברים שבפנים, נכון? אין זהות. אין זהות נפרדת. זה דבר אחד. כל הדברים שבפנים... זהות אחת, כן. זהות אחת. כשאני בחוץ, לתוך הקבוצה, אומר זה אחד. הוא שמסתכל על הצבע השחור והלבן כעל צבעים, אז הוא אומר, אז זה צבעים. זה צבעים, זה אחד. זה אחד, נכון. אבל, אני לא מבינה למה... מאוד פשוט, מאוד פשוט. צבע שחור, צבע לבן. מה המכנה משותף? צבע. צבע. שונה בלבן, שונה בשחור. זאת אומרת, המהות היא צבע, שחור. יש כאילו מהות ולבוש. הצבע זה המהות, זה שאתה עובד זה המהות, המשכורת זה כבר לבוש, כל המשכורת כזאת, משכורת כזאת, זה שאתה חי זה המהות, הבריא חולה זה כבר הלבוש של החיים. סליחה שאני משתמש במונח שלא כתוב פה, אבל כקבוצה, זה יהיה המהות? מאוד פשוט, מאוד פשוט, מאוד פשוט. מהי הקבוצה? נגיד, מהי הקבוצה של כל... נגיד, זה שונה מזה, נכון? כיסא שולחן. אבל ראיתי... מה הקבוצה שלהם? ראיתי, אז המהות שלו זה שהוא ראית בצורה של... אבל שם קבוצה זה המהות. שם קבוצה המהות? כן, נגיד שם קבוצה. כן, אבל שימו לב... תגיד את זה בפשטות שלנו. כן, כן, כפשוטו, אנחנו לא, אנחנו עדיין בפשוטו. אנחנו עדיין בפשוטו. בסדר. רק להבין, לא, רק שתבין, לדוגמה, שתבין, שתבין שכשאתה אומר רע לי ממשהו, טוב לי ממשהו, לדוגמה, אז אתה בחוויה של הפרדה, אבל תזכור שאיכשהו זה גם אחד, תזכור את זה. לדוגמה, יש להבין את הבסיס. טוב, אין לי, יש לי, תזכור שגם יש מכנה משותף בין שתיהם. תזכור. נכון, חכה. עכשיו מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים ככה. כל הדברים במהותם הם אחד, שימו לב למשהו שונה קצת, כי מהות זה תמיד מקביל לפנימי. אמרנו יש משהו שמקיף אותם שהוא אחד, ועכשיו אנחנו רואים המהות שלהם הוא אחד. שימו לב שעברנו שהמקיף של הדבר הוא הממלא שלו. נכון? כאילו לדוגמה, מה המכנה המשותף שמקיף את הצבע השחור הלבן? ששניהם צבעים. אבל מה המהות? כאילו, אבל בכל מקום שיש צבע שחור, יש צבע. בכל מקום שיש צבע לבן, יש צבע. זאת אומרת, המהות של הדבר, היא ממלאת את כל הדבר, והיא גם מקיפה אותו. תסבירו, תסביר את זה. זה חשוב להבין את זה. זה קריטי להבין את זה. המהות של כל דבר, עוטפת אותו ומלאת את זה, נכון? אם נניח יש לנו צבע, צבע לבן לדוגמה, אז המהות שלו, המהות של ה... צבע לבן, צבע, שהוא צבע. צבע לבן. כן, לא. לא, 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 המהות של הצבע לבן זה צבע. נלך, כל מה שעשיתי, רציתי להראות שהתחלנו ממקיף, עכשיו אנו מה שמקיף את הדברים, הוא גם ממלא אותם. זאת אומרת, בוא נגיד ניקח את הצבעים. מה מקיף צבע שחור וצבע לבן? ששניהם צבע. אבל לא בנתי את זה. אבל אתה לא יכול להתאחס לפרט בלי להזכיר שום צבע. אתה מקיף לבן. אין קיום לצבע הלבן. כן, אין אפילו פיפס אחד בתוך הצבע הלבן שהוא לא צבע. אין צבע לבן אחד בעולם שהוא לא צבע. כל הצבעים הלבנים הם גם צבע. אין שום מקום בקופסה. זהות הכללית זה צבע. אבל אחר כך שיפרת את זה למהות של כל אחד בנפרד. לא, לא, לא. אוקיי, כן. הפנימית שלו, הפנימית שלו. הפנימית זה הלבן. כמו הגנטיקה של כל אחד ואחד, שזה מה שהוא. אז את לא הבנת אותי. אז את לא הבנת אותי. את השלב הראשון הבנו. בסדר, חכי. אז פה דית, לא הבנת אותי בסוף. לא הבנת אותי. אנחנו רגע, שנייה. כמובן שאנחנו מסכימים עד כאן, בהיגיון אנחנו לא מדברים על אותו מונח. למה לא אותו משהו לא הגיוני עד כאן? מה אני אומר? לא משהו אחר. כך קופסת צבע שחור, כך קופסת צבע לבן. שים. מה הם? אתה יכול להגיד צבע שחור, צבע לבן הפכים. אתה יכול להגיד שניהם צבע.
המכנה המשותף שלהם שם צבע. עכשיו, מה רציתי להגיד לך? בתוך הקופסה של הצבע הלבן, אין שום מקום שאין שם צבע. אתה לא יכול להגיד, לא, פה יש צבע לבן ולא צבע. לא, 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 נכון זה צבע לבן, אבל אין שום מקום בתוך הצבע הלבן שאין בו צבע. אין שום מקום בצבע השחור שאין בו צבע. זאת אומרת, נכון שזה צבעים, אבל כל הצבע השחור הוא צבע, כל הצבע הלבן הוא צבע. שנייה, אנחנו נביא, נביא, חכה, נביא. הבנתי, אבל איך נגיד תשליט את זה רייטים, הבנתי. אתה מוטרד טוב מאוד, חכה, נסביר לנו. חכה, כן, מה רצית? אם אנחנו ממשיכים במהות הפנימית, בצבע לבן בקופסה, היא עדיין תמיד לבן גם. נכון. אחרת זה משנה את האיכות שלה. נכון, זה לא סתם צבע, זה לא... זה המהות שלה. לא. זה לא מהות, מה זאת אומרת מהות? רגע, שנייה, שנייה, שנייה. את מתכוונת, זה המהות של ההפרדה בינה לבין שאר הדברים. כן. את אומרת, מה, אם אני אלך רק לפחית צבע. כן, רק כצבע, אז זה לא יהיה לבן. אז תגיד את פעם את מה שרצית להגיד, מה אמרת? יש פח צבע עכשיו לבן פה. כן, מה אמרת? ואני אומרת שהמהות של המקיף שלה זה צבע. נכון. עכשיו אני מנסה להיכנס למהות הפנימית שלה. ואני בודקת, ואתה אומר לי שכהגדרה, אתה בודק מה היא תמיד תהיה. ואתה אומר לי, תהיה תמיד צבע. נכון. זה אנחנו מסכימים, אנחנו מסכימים על זה? כן. יפה, את אומרת לי, היא גם תמיד... תהיה לבן. נכון. כי אחרת היא לא קופסה הזאת, היא קופסה אחרת. נכון. אז זה יתנה כבר. שנייה. נכון. חכי. נכון. נכון. מה אמרת? לא, אבל תביני בדיוק, את אמרת, המהות... המהות שלו זה שהוא צבע, הוא תמיד יהיה צבע. והוא אף פעם לא יכול לא להיות צבע. אבל את אומרת דבר נוסף, המהות של הצבע הלבן היא שהוא לבן. כי אם לא היה שם, כי אם היה שם רק צבע בלבד, אז לא היה נקרא צבע לבן. נכון, אני מסכים. זה הצורה הסופית שלו. זאת אומרת שהמהות של הדבר כדבר, נגיד, הוא צבע. אבל המהות של הדבר, כדבר נפרד משאר הדברים, הוא צבע לבן, הוא הלבן, הוא הלבן. אמרי נדיד צבע לבן. בסדר? נכון, נכון, נכון. אז אני מתרחקת מהאחדות. נכון, נכון, אבל שימי לב שהמקיף של הדברים... היום, אם אתם יודעים, המקיף לא ממלא. אין הבדל. אה, למה אנחנו קוראים לזה מקיף ממלא? כן, כי זה קראתי אותו דבר. זה שם קבוצה? אותו דבר. אותו דבר. מה פתאום? לא, כי אם נגיד זה מקיף אינסופי, והוא ממלא את סך כל הדברים. בסופו של דבר אמרנו שהכל אותו דבר. השנייה, שנייה, בוא נלך דוגמה על החדר, על הרהיטים, בסדר? כן. אוקיי, כיסא שולחן. מה המכנה המשותף שלהם? שהם כולם רהיטים. האם יש, זאת אומרת שזה רהיט. זה כיסא רהיט, נכון? עכשיו, סתכל, זה כיסא, זה שולחן. עד כאן נכון, נכון. עכשיו, זה רהיט, זה רהיט. האם בתוך המקום והזמן שבו נמצא הדבר הזה, לא נגדיר אותו. עכשיו, אני לא מגדיר אותו ככיסא, ואני לא מגדיר אותו כרהיט. הדבר הזה נמצא במקום מסוים, בזמן מסוים. מה יש במקום הזה ובזמן הזה? כיסא. נכון? מה יש במקום הזה ובזמן הזה? רהיט. האם יש במקום הזה ובזמן הזה משהו שהוא לא רהיט? לא. לא. אבל אפשר לשאול את זה גם על הכיסא. נכון, בסדר. בסדר. מבחינתך טוב. חכי, לא, בסכן, אנחנו בסכן עכשיו. אם יכול להיות הכל, אז אין לנו נגמר הדיון. אני יכול להיות הכל, ואין נגמר הדיון. לא, עכשיו שנייה. האם יש פה משהו שהוא לא כיסא? במקום הזה ובזמן הזה, לצורה הזאת קוראים כיסא. נכון. אבל במקום הזה ולזמן הזה, עדיין יש פה רהיט. נכון. זאת אומרת, יש פה גם רהיט וגם כיסא. נכון, נכון. בסדר, שנייה. זאת אומרת שאין שום מקום שאין בו את המהות שלו. אין שום ישות בעולם שנפרדת מהמהות שלה. אין אפילו פיפס אחד שאתה אומר, פה אין מהות. אז אני רוצה להגיד להפך. אין שום מהות בעולם שנפרדת מהצורה שלה. יש. איפה? אני אסביר לך. פשוט. כאילו, אתה צודק, אבל אני אסביר לך. תראה. כי פה, במקום הזה ובזמן הזה, יש רהיט. יכול להיות שולחן. זאת אומרת, יכול להיות שהמהות של הרהיט היא לא מחויבת להיות בצורה של כיסא, היא יכולה להיות בכל צורה. איך הלבשת לנו את היש ואת העין על כיסא ורהיט?
רגע. יכולה להיות, תקשיב, יכולה, כי זה אותו תהליך. נכון, אותו דבר. אותו דבר, רק בסוף זה תבין שאתה והכל זה אחד. זה הכל אותו דבר. לא, אבל כשלבוש זה קצת יותר ברור. בשביל זה יש לבוש. נכון. עכשיו הבנת למה יש לבוש, יפה. אבל תשאל, אבל אם לא היה לבוש, לא הייתי צריך שיהיה לבוש, כי מראש הייתי בשורש. נכון. אבל אם זה אחד, אז אין שאלה. טוב, בוא נתכנס, תקל. פה יש רהיט, אוקיי? רהיט וכיסא, נכון? עכשיו, יכול להיות כיסא בלי שיהיה רהיט? לא. יכול להיות, אבל יכול להיות רהיט בלי שיהיה כיסא. הנה, פה יכול להיות רהיט. אתה מתכוון שבמקום הזה ובזמן הזה, איפה שהרהיט נמצא, הכיסא נמצא. הם נמצאים על אותו מקום, אותו זמן. נכון. אבל עדיין יכול להיות רהיט, אבל עדיין יכול להיות רהיט שלא יהיה בו כיסא. זה ההבדל של מהות מצורה. אז אני רוצה להחלט מה שאני מקווה. תמיד כיסא מוגבל במרכאות זה שהוא צריך שהוא יהיה מהות. כל דבר מוגבל לכך שיש לו מהות. נכון, אז אני רוצה להגיד גם כל מהות שישנה, שישנה, לא יודע מה זה מהות שלה. מוגבלת לכך שתהיה לך צורה כלשהי. כלשהי, סבבה. אז גם לא בהכרח, גם לא בהכרח. תראה, כי אנחנו הוא שואל, אתה עכשיו שואל שאלה אחרת. קודם כל, אם אמרת איך, זה אומר שאפשר. הוא שואל שאלה אחרת. האם יכול להיות שתהיה מהות בלי צורה? עכשיו, יכול להיות אולי, אבל גם אז הוא לא יכול להיות צורה בלי מהות. אין משמעות למהות בלי שתהיה לה שום צורה. אין משמעות למילה צבע אם אין צבעים. אבל גם אין משמעות לצבע לבן אם אין דבר כזה צבע. נכון? שתיים נכונים. אתה יכול להגיד שיש פה רהיט ואין פה כלום. שווה משהו? לא, בסדר, שני לא לא באנלוגיה, לא, לא, אבל הוא עדיין יכול להבין, אבל הוא יכול לדמיין שיש פה רהיט. אבל אם לא היה דבר כזה רהיטים, לא היה מהות, לא היה משמעות למילה רהיט. והפוך, כאילו, נכון, אתה יכול להגיד, אולי זה, אתה יכול להגיד שאם לא היה צבעים, לא היה קיום לצבע. אם לא היה נפרדות, לא היה קיום לאחדות. לא. לא יודע מה זה אלוהים, חכי. זה מה עכשיו קשור, לא יודע מה זה אלוהים. זה מה שהוא דיבר, זה מהות. חכי, אנחנו נושא אחר. זה דרך כלל ביום חכה שאין אלוהים. אם היא שמה לב מה אמרנו.